מזל לסרטן היקר. אתם אולי רגישים, אבל אתם גם מהאנשים הכי עמידים שיש. בניתם כוח שקט. לא מראים הכל בחוץ, אבל בפנים אתם עשיתם דרך. והחודש הזה מבקש מכם להפסיק להסתיר ולהתחיל להרגיש באמת. הסרטון הזה לא סתם נחשף בפניכם. זה סימן שהייתם צריכים לראות אותו כדי לקבל תובנות שיעזרו לכם בהמשך. אז בואו נראה מסרים מפריסת קלפי הטארוט לחודש אפריל עבור מזל שלכם, מזל סרטן. גם שמש וגם אופק. אז קלף מספר ראשון הוא הכוח, strength. תראו את התמונה. בעצם אישה שמלטפת את האריה, את החיה שבה. אפריל נפתח באנרגיה של ריסון עצמי, רכות, שליטה פנימית. יכול להיות שאתם עוברים תקופה שדורשת סבלנות, מול מישהו או מישהי, מול החיים, או פשוט מול עצמכם. זה גם יכול להיות תהליך שבו אתם לומדים להציב גבולות בלי להתפרץ. לבחור לא להגיב, לא כי אתם חלשים, אלא כי אתם חזקים. אז מבחינת הקריירה, אולי אתם עובדים על שליטה עצמית במקום שמאתגר אתכם. מבחינת בריאות או רגש, יכול להיות שאולי טיפול בהתמכרות, אכילה רגשית או הרגל שאתם משנים בעדינות ולא בכוח. למי שבזוגיות זה הזמן לבדוק אם אתם באמת חזקים יחד או רק מנסים לשרוד. ולרווקים זה זמן לבנות ביטחון רגשי שלא תלוי באף אחד. בואו נראה קלף מספר 2, זה קלף של 5 גביעים. יש רגע של צער, אולי חרטה או אכזבה. אתם מסתכלים אחורה על משהו שלא הצליח. קשר שנשבר, מישהו או מישהי שלא חזרה, חלום שלא התגשם. אבל אולי אתם שוכחים שיש עוד מה להציל. הקלף הזה מזכיר שיש עוד רגש, עוד תקווה, עוד אנשים. רק צריך להפנות אליהם את המבט. אז לגבי רווקים, זו יכולה להיות פרידה שעדיין אולי מכאיבה, ותחושת אשמה או החמצה. בקריירה אולי חרטה על בחירה או פרויקט שלא הצליח, אבל ההזדמנות החדשה עוד תגיע, אז אל תדאגו. משפחה אולי תחושת ריחוק או פער רגשי, שפשוט באמת לא חייב להישאר ככה. בואו נראה לגבי קלף מספר 3, וזה הסגביעים. אז זה קלף מאוד חיובי, זה א', נפתח מחדש, זה רגע חדש, רענן, שאומר לכם, יש לי עוד אהבה לתת, גם לעצמי וגם לעולם. יכול להיות שזה פשוט אולי קשר חדש, הזדמנות לריפוי, או רגע שבו אתם בוחרים סוף סוף לרפא פצע ישן. מי שבזוגיות, זה יכולה להיות התחלה של שיחה כנה, פתיחת לב, רווקים, זה יכולה להיות היכרות חדשה, או הכרה בזה שאתם מוכנים שוב לאהוב. מבחינת הנפש, זה באמת יכול להיות התחלה של תהליך טיפולי, יצירתי רגשי מול עצמכם או עם האחר. בואו נראה קלף מספר 4, וזה 4 מטות. כאן מגיע רגע של שקט, יציבות, שמחה, בית, בסיס, תחושת שייכות, משהו משתחרר ונותן מקום לחגיגה קטנה. זה יכול להיות מפגש, סיום של תהליך, הצלחה שנבנתה לאט. אולי זה אפילו מעבר דירה, שיפוץ בית, שדרוג, או פשוט תחושה חדשה בגוף של אני במקום טוב יותר. תחושה של בית פנימי כזה. מבחינת קריירה, אז זה יכול להיות תוצאה ראשונה של מאמץ. משפחה, כמובן שיפור באווירה, שיפור בית. מבחינת הנפש, תחושת הבית. לא במקום, אלא בתוככם. קלף מספר 5, מלכת הגביעים. והיא סוגרת לנו בעצם את הפריסה. תראו איזה יופי. המלכה שלכם, מלכת הגביעים, היא רגישה, קשובה, מרפאה, אבל היא לא נשברת. היא פשוט יודעת להכיל. אז אפריל מחזיר אתכם לעצמכם אחרי שנים של נתינה לאחרים. זה חודש שבו אתם רואים את עצמכם דרך עיניים אוהבות, לא שיפוטיות. אהבה, אתם פשוט לא מתפשרים על המילה הזאת, וכמובן לא מתפשרים על פחות מרגש אמיתי. מבחינת הבריאות, אז יש פה אנרגיה של ריפוי, שקט, הכלה, אולי גם התחלה של לעזור לאחרים. תחושת עצמי, אתם סוף סוף לא נבהלים מהעומק שלכם, אתם גאים בו. אז לסיכום, מזל סרטן, אפריל לא מבקש מכם לזוז מהר, הוא מבקש מכם לנוח בתוך עצמכם, לשחרר כאב ישן, לראות מה כן עובד, להזרים אהבה, גם פנימה וגם החוצה. והכי חשוב, להיזכר שאתם לא צריכים להיות מושלמים כדי להיות שלמים.